אומרים חכמנו זיכרונם לברכה שבית המקדש נחרב על שנאת חינם. וכל הדורות, ובפרט הדור שלנו, צריך לתקן את העניין של שנאת חינם. כיצד אנחנו יכולים לתקן את זה? ובפרט שהרבה פעמים אנחנו אפילו לא שמים לב שבתוך ליבנו יש את הנקודה של שנאת חינם. אומר רבנו יסוד מאוד גדול, לתקן את השנאת חינם וממילא גם לזכות לאהבת חינם, זה על ידי לתקן את השנאת חינם ולזכות לאהבת חינם, זה על ידי שאנחנו לומדים להסתכל בעין טובה ובלימוד זכות על הזולת. יש לנו עבודה, אנחנו שופטים במשך היום, לא בהכרח שאנחנו עושים משהו עם המשפט הזה. הרבה פעמים המשפט נשאר בתוכנו, במחשבות שלנו, בהרגשות שלנו. מצד הטבע והיצר הרע, האדם נוטה לשפוט את הזולת לצד הלא טוב, לצד השלילי. הוא עשה כך וכך, בגלל כך וכך. העבודה שלנו בזה זה לשבור את הטבע. מה זה לשבור את הטבע? להפוך את ההסתכלות השלילית, את השיפוט השלילי, להפוך את זה לשיפוט חיובי. וגם אם אנחנו רואים שבן אדם לא מתנהג בסדר, והוא באמת לא מתנהג בסדר, הלימוד זכות פה שהוא לא כל כך אשם שהוא מתנהג לו בסדר. מי יודע מה גרם לו להגיע להתנהגות הזאת? זה ככל שאנחנו זוכים יותר לעבוד על הנקודה של לראות בעין טובה, ללמד זכות על הזולת, על ידי זה אנחנו זוכים לתקן את סיבת חורבן בית המקדש, שנאת חינם. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.